עכשיו זה כבר הגיל שבוגרים, זה גיל שזה לא ילדה, אלא היא מחויבת כרגע במצוות. פרשת בראשית, זו גם התחלה חדשה. התחלנו עכשיו את החגים, גם סוג של התחלה חדשה, מתחילים עכשיו את השנה באמת. עד עכשיו היה ראש השנה, כיפור, סוכות, עוד היינו מבולבלים, כבר נגמר החודש. אבל מעכשיו מתחילים את השנה, שנה חדשה. אז הכל חדש, הכל התחלה טובה, בעזרת השם שתהיה פתיחה ברגל ימין, הצלחה וברכה, רוב נחת, שיראו בעזרת השם כל המשתתפים כולם, ובפרט ההורים שלה. אנחנו, השיעור יהיה להצלחת החתן והכלה, אביאור בן מיכל וליאור בת רבקה, בעזרת השם. התחתנו כבר או שמתחתנים? מתחתנים. להצלחת המתחתנים בעזרת השם. להצלחת, טוב, נגיד עוד הפעם, הלל שמחה בת יעל, בסדר? ולהבדיל לעילוי נשמת בניטה, נכון? זה בניטה. בניטה בת התירסה, התרסה, ואורג'ני אשוש, כן? אשוש? אשוש, אורגני אשוש, כן. אורגני אשוש. אז שזה יהיה לעילוי נשמתם, לרפואה שלמה. לליליאן בת רחל, יפה בת ז'זילה, אסתר בת מרים, שולמית בת שרה, נעמה בת עדינה, אוריית טוני בת רונית, פנחס בן עזיזה, יואב בן קרן, יהודית בת סבר, סחר בצלת בת מרים, הלל בת ליטל, אלי בן חווה, צבי בן אסתר, נוריאל בן דניאלה, נוריאל בת מוריה, יהודית בת עזיזה, פנחס בן עזיזה, ברוריה בת אישה, הרב שלום בן שמחה, אביגיל בת חנה, ישראל חיים בן ריחנה. וגם לרפואה שלמה, ליהודי יקר מאוד, שבאמת היה משתתף באופן קבוע בשיעורים של עזר השמשון, והוא נפצע בערב ראש השנה, ועדיין בטיפול נמרץ, המצב שלו לא כל כך פשוט, אז אם אפשר להגיד אמן בכוונה, לרפואה שלמה של משה טוב חי, בן ברכה. אמן. זאת השם שיחזור לאיתנו בריא ושלם. זרע של קיימה, אביגיל בת חנה, צילה בת אסתר, יעלה בת אסתר, זהבית בת שושנה, ולזיווג הגון, צליל בן רחל, דוד בן מישל, הילה בת רחל, ירדן בת יפה, אלמוג שמחה בת יהודית, שולה בת צביה. צביה. יניב בן דינה, אופיר בת אוסנת, עדי בת אוסנת, יאב בת אוסנת, מור בת דינה, ילה בת פרחה, נתנאל, נתנאל בן יפה. ולכל הקהל הקדוש, נחת מהילדים, בריאות איתנה, פרנסה בשפע, גאולה ברחמים, ויש לי פה תוספת. ולרפואה שלמה גם לשלום בן מסעודה, יונתן בן מיכל מירי, וללידה קלה ומהירה, איילת בת מיכל, ולאישה שנמצאת ממש כרגע עדיין בחדר לידה, ואנחנו מתפללים שעד סוף השיעור יהיה לה כבר ידיים מלאות בעזרת השם, להודיה אסתר בת אילנה, שבעזרת השם יהיה לידה קלה. טוב. אפשר להוסיף עוד ברכה אחת? יש לי תינוק בן שבועיים במצב קשה בית חולים. כן, השם. יונתן רפאל בן אורטל. יונתן רפאל בן אורטל, לרפואה שלמה בעזרת השם. אמן. שיהיה בשורות טובות. טוב. בעזרת השם, הייתי רוצה לפתוח את השיעור שלנו קודם כל בדברי ברכה לבעלת הבית, לבעל הבית. שהבית הזה ייפתח בשמחות, בלב שמח, כמו שכל פעם פותחים ככה את הבית, וכולם באים ונהנים, ותמיד יש פה אווירה טובה. נכנסים לבית, מרגישים קדושה. אז בעזרת השם, שהכוח של הדברי תורה, וזכות ההכנסת אורחים של כולם, יעמוד להם להצלחה וברכה בכל העניינים, בעזרת השם. טוב, נצא לדרך. זהו. הסתיימו החגים, אתמול קיבלו את הקרשים של הסוכה, נגמרו 21 ימים. לא יודע כאן אם הציבור אוחז את העניין, אבל יש לנו מראש השנה ועד שמחת תורה 21 ימים. מיום ראש השנה זה יום בריאת האדם. ואם אנחנו הולכים על בריאת העולם, שזה 6 ימים קודם לבריאת האדם, האדם נברא ביום השישי, אז בריאת העולם זה בחפי באלול, 5 ימים קודם ראש השנה, אז זה יוצא 26 ימים עד סיומו של חג הסוכות. 26, כידוע, זה כמניין שם הוויה ברוך הוא. זאת אומרת, מיום בריאת העולם ועד אתמול, אתמול לפני מים,
יש לנו למעשה 26 ימים שזה כשם הוויה ברוך הוא. וגם יש עוד שם קדוש שנקרא שם אקיה, גם אותו לא משנים את ה-A לקוף כמובן, שם אקיה, שהשם הזה עולה בגימטריה 21. אז יש לנו 21 ימים מראש השנה, יום בריאת האדם, ו-26 ימים שזה מיום בריאת העולם, ושניהם נופלים בדיוק על התאריך של סיומו של חג הסוכות. המשמעות של הזמן הזה שאנחנו נמצאים בו הוא זמן מאוד מאוד גבוה מבחינה רוחנית. אני לא יודע פה אם הציבור הרגיש, אבל מי שיש לו קצת הרגשה רוחנית, הרגשנו בימים האלה משהו ככה טיפה מעבר, משהו קצת מרומם. יכול להיות שזה היו הבזקים של הרגשות כאלו, אבל אין לי ספק שלפחות חוויה כזו הייתה במהלך התקופה האחרונה, לפעמים זה ביום כיפור בנעילה, לפעמים זה בראש השנה פתאום, לפעמים זה בחג הסוכות. אמר לי איזה יהודי אחד מאוד ריגש אותי. הוא אמר לי, יצאתי מהסוכה. הוא אומר, מרוב שהשנה הרגשתי שהסוכה זה כאילו הקדוש ברוך הוא חופף עלינו, והזוהר הקדוש אומר שהסוכה נקראת צל האמונה, צילה דמאמנותה, צל של אמונה. כשאתה נכנס לסוכה, אתה מתחיל להיות מאמין, מאמין גדול. מאמין שלא ירד גשם, מאמין שיהיה נעים, מאמין שהכל יסתדר, יהיה בסדר. זה אמונה, צל האמונה. אבל באמת, אחד מהמצוות כתוב שאדם מקיים בגופו, בכל גופו. למשל, תפילין מניחים על הראש, על היד. הרגל למשל, לא שותפה בתפילין. אבל במצוות סוכה, אדם נכנס לסוכה, זה כל כולו, זה לא רק הוא, זה בני משפחתו, יושבים, אוכלים. זה אווירה אחרת. הוא אומר, יצאתי מהסוכה, הוא אומר, הרגשתי שאני נפרד כביכול מדבקות עם השכינה. הוא אומר לי, לא נעים לי להגיד לך, התחלתי לבכות. תרגש, עד אם כן נשמתו. הוא אומר, התחלתי לבכות, כביכול אתה עוזב פה איזה משהו. אמרתי לו שקודם כל אין לו מה להתבייש בזה. מי שצריך להתבייש זה אני, שעזבתי את הסוכה ולא בכיתי. אתה הרגשת הרגשה רוחנית. היית, אתה נמצא במדרגה הרבה יותר גבוה. המדרגה הזו זה נקראת קרבת אלוקים. זה המשמעות, קרבת אלוקים. כשאדם חש תחושות רוחניות עדינות, אז תדע שעלית טיפה. עכשיו, את האמת היא, לא תמיד מרגישים, לפעמים עולים, לפעמים יורדים, זה לא תמיד נמצאים במצב של נסיקה, אבל חוויה רוחנית חייבים להרגיש. וכל אחד, בזמנים שלו ובעיתויים שלו, חווינו את זה. זהו, זה נגמר, נסגר כביכול שער, אותו מתחיל לרדת גשם בעזרת השם, התפללנו עליו, כבר אומרים השיב הרוח ומוריד הגשם, נכנסים לחורף, חשוך, קר, קצת נדליק נרות בחנוכה כדי לחמם את האווירה, אבל ברמת העיקרון, עד פסח, יש לנו חורף שקט, ארוך ורגוע. השאלה היא כמובן, מה אנחנו אמורים לקחת מזה? אני אולי אתן את זה בצורה של סיפור. היה פעם אחד שסיפרו עליו הרבה בדיחות, קראו לו הרשלה, בטח שמעתם, הרשלה, תפרו עליו הרבה בדיחות, פעם הוא גבוה, פעם הוא נמוך, פעם הוא שמן, פעם הוא רזה, תלוי לפי סוג הבדיחה, ככה מסדרים את ה... מעצבים אותו. בקיצור, אז מספרים עליו שפעם אחת הוא ישב ברכבת, והוא רצה לנסוע להגיע לאיזה עיר מסוימת. באותה תקופה לא היה הקרטוס לא היה ממוחשב כמו שיש היום. אתה מגיע לתחנת רכבת, יש לך אוטומטצ'יק, מוצאים לך את הכרטיס. אז היה צריך לגשת שם לקופאי, עוד המבוגרים זוכרים את זה, אני הייתי ילד, אני זוכר, היה יושב איזה כרטיסן מאחורי הדלפק ומחתים עוד את הכרטיסים. בקיצור, אני ניגש לכרטיסן, אומר לו, אני רוצה לקנות כרטיס לעיר הזו. הוא בדק שם בדפי נסיעות, כנראה היה אחד מתחיל, הוא אמר לו, אין כזו רכבת שמגיעה לשם, אין עיר כזו, לא מופיע לו בספר. אמר לו, מה זאת אומרת אין עיר כזו? יש. טוב, הוא כנראה הבין שהוא לא כל כך מבין, אז הוא אמר לו, תראה, בוא ניתן לך את העיר הבירה. וזו התחנה הסופית בכל מצב. אם אתה אומר שזה נמצא על הדרך, אז תשלם אפילו כמה פרוטות יותר, ותרד בתחנה שאתה רוצה, אז שילמת, אני צריך הרי להנפיק את הכרטיס על שם יעד מסוים. אז תוסיף עוד כמה שקלים, ואתה תראה, תחנה לפני כן, שתי תחנות, איפה שאתה אומר שצריך לרדת, הרכבת עוצרת. אין שום בעיה, שלהם זה לא היה באמת פער משמעותי, ועלה לרכבת. יושב שם ברכבת, הרכבת מתחילה לנסוע, ויש ביקורת כרטיסים. עבר שם איזה כרטיסן, וזה מסוג הכרטיסנים שלא כדאי לך להתעסק איתם, רק הצורה שבה הוא מופיע זה מתאגרף בפנסיה, שמי שיש לו דמיונות, אז מיד ככה כמו שאומרים, ישכח מהם. אז הוא ניגש אליו, אומר לו, כרטיסים בבקשה, הוא מגיש לו את הכרטיס, לאן אתה נוסע?
אז הוא אומר לו, לשם של העיירה. אומר לו, כן, אבל על הכרטיס כתוב את השם של עיר הבירה. אומר לו, נכון, אבל אני ארד כמה תחנות לפני כן, לא נורא, שילמתי קצת יותר, זה... אין בעיה. אומר לו, בטח שיש בעיה. אומר לו, מה הבעיה? אומר לו, זה רכבת אקספרס. רכבת לעוצרת. אומר לו, לא, אתה נוסע מפה לעיר הבירה. מה אתה אומר? מה אני אעשה? טוב, הכרטיסן ראה את המצוקה שלו, ובאותו יום הוא היה איש מאוד לבבי ורחום. הערב שלי הזה היה נראה ככה דוק, ככה קטן וצנום, והכרטיסן, שיהיה בריא, היה בריא. אז הוא אומר לו, תראה, הרכבת אומנם לא עוצרת בשום תחנה. אבל כל פעם שהיא מגיעה ליד איזושהי תחנה מסוימת, היא קצת מעטה. צופרת, שאנשים יזוזו, קצת מעטה. כשהרכבת תגיע לתחנה שלך שהיא לא עוצרת שם, היא טעית. אני פותח את החלון. מוציא אותך, לא זורק אותך חס וחלילה, מוציא אותך החוצה, תופס אותך עם יד איתנה, יד ברזל כמו שאומרים. אני מקרב אותך לרציף, ואתה תעשה ככה עם הרגליים, ואני אשחרר אותך, איך אומרים שזה יהיה בטוח, אני אשחרר אותך שם. תאמת, לא כל כך מצא חן בעיניו לרדת ככה מהרכבת, אבל הרבה ברירות לא היו לו, אז אין שיהיה, מה יעשה? על החיים ועל המוות, הוא חשב על המוות יותר מהחיים, אבל שיהיה. בקיצור, הרכבת באמת מגיעה לתחנה, מתחילה להעט, סופרת, והוא אומר לו, נו, אתה מוכן? הוא כבר מקפל שרבולים. והר שלמה יגיד, לא מוכן, לא מוכן, יש לו ברירות הרבה. הכרטיסן פותח ביד אחת את החלון, תופס את הר שלה הזה, מעיף אותו החוצה, מוציא אותו, מתחיל להוריד אותו, ואומר לו, תעשה חזק חזק עם הרגליים, שהרציף מתקרב, אז אני ככה מוריד אותך, ואתה עם ה... אני משחרר, ולא לעצור, כי אתה יודע, יש את התנועה של הרכבת, אז... תמשיך קצת לרוץ, שלא תיפול מהעצירה פתאומית. אחרי כל ההוראות האלו, מה יכול היה לעשות? באמת, הוא מוריד אותו, והוא אומר לו חזק חזק, והוא מנענע בכל הכוח באוויר, והגיע, הוא מרגיש לאט לאט את הקרקע של הרציף, הכרטיסן משחרר אותו, והוא אומר לו לא להפסיק, הוא רץ, רץ, רץ. בינתיים הרכבת עוברת, אבל אולי אמרו לו מתי להפסיק. אז הוא ממשיך לרוץ על הרציף, בינתיים עבר קרון ראשון, קרון שני, בקרון השלישי היה איזשהו בריון אחד שיושב ככה על עדן החלון, ישן סיגריה, פתאום הוא רואה מישהו על הרציף, רץ, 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 אמר זה בטח פספס את הרכבת. הוא נראה כזה דוק, טבס אותו, הופ, הרים אותו באוויר, הכניס אותו בקרון, עשה לו טובה, החזיר אותו פנימה לתוך הרכבת. השאלה היא, דר שלי, היה בעיירה שהוא רצה? היה. לכזה היה הוא מתכוון? ודאי שלא, רצה להישאר. אבל חזר בחזרה לרכבת. צריך לדעת שאנחנו בראש השנה, יום הכיפורים, חג הסוכות, זה סוג של תחנה בחיים. כל השנה יש איזה מרוץ כזה, מרוץ משוגע. אז פתאום מגיע ראש השנה, יום הכיפורים, אתה עושה איזה אמברקס כזה, חשבון נפש קצת על החיים, חג סוכות, חג של שמחה, זה סוג של רציף. אבל הרכבת, אתם יודעים, לא עוצרת. הרכבת ממשיכה הלאה, הנה, אנחנו יצאנו מהחגים. השאלה היא כזו, האם לקחנו משהו מהחג? זה השאלה. אם הצלחנו לקחת משהו מהימים הנפלאים שהיינו בהם, אז אנחנו נשארנו על הרציף. אי אפשר לעצור את הזמן, אבל אפשר לקחת מהזמן. אבל אם אמרנו, היה נחמד, ויאללה, עולים בחזרה בקרון השלישי וממשיכים הלאה, לא לכזה היה התכוונו. להגיע כל שנה לראש השנה עד חג הסוכות ולחזור בחזרה למעגל השנה, זה פספוס. הרעיון שלנו הוא לקחת משהו מהחגים. זה למעשה הכוח שאפשר לקחת, אנחנו תכף נדבר על זה, ואיתו אנחנו מתחילים, ולא סתם מתחילים עכשיו את ספר בראשית. ספר בראשית זה ספר של התחלה חדשה. אם אתם קצת יודעות את הלוח היהודי, מתי עם ישראל קיבל את התורה? באיזה תאריך עם ישראל קיבל תורה? חג, איזה חג זה? שבועות. שבועות, יפה, חג השבועות. את האמת היא לא כזה מדויק, כי בשבועות לא קיבלנו את התורה. היה מעמד הר סיני, לוחות, רעמים, ברקים, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תעלה, אני אתן לך את הלוחות. אף אחד לא קיבל כלום. בחג שבועות עמדנו במעמד מרשים, אבל לא קיבלנו, בתכלס, אף אחד לא חזר עם ספר הביתה. מתי קיבלנו את הלוחות? באיזה תאריך? 40 יום. אחרי 40 יום הוא שבר את הלוחות. כן, מתי? כן, כן. בכיפור. ביום הכיפורים, נכון. שלמה המלך אומר, בעטרה אשר יתרה לו אמו, ביום חתונתו,
הוא ביום שמחת ליבו. הזכרנו פעם על החתונה, על החתונה של שלמה המלך דיברנו כבר יותר מפעם אחת. הזכרנו מה אמא שלו, איזה מתנה טובה היא נתנה לו שם. אבל הביאור, חז"ל אומרים, הרי אתם יודעים ששיר השירים, שיר השירים הוא במשל ונמשל. אמר לי פעם מישהו, איזה שלמה המלך כתב כאלה דברים בשיר השירים, זה לא מתאים, זה לא... התשובה היא, שלמה המלך בשיר השירים הביא משל בין הרעיה, בין החתן לכלה. זה מי שקורא את שיר השירים, זה כל הזמן דודי, זה כביכול החתן, ובואי כלה, זה הביטוי לכלה. למה הוא מתכוון? אחותי, רעייתי, יונתי, ביטויים לחתן וכלה. מה הרעיון של שלמה המלך? זה משל ונמשל. הרעיון של שלמה המלך זה המערכת היחסים בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. והוא המשיל את זה למערכת יחסים שיש בין חתן לכלה שמאוד אוהבים. שהחתן רואה בכלה כמושלמת, והכלה מעריצה את החתן שלה. אז שלמה המלך אמר, כביכול זה הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. למה דווקא חתן וכלה? קודם כל, כי באמת מערכת אהבה איתנה רואים על חתן וכלה. אבל הרבה יותר מזה. הקדוש ברוך הוא כביכול משפיע. ואנחנו מקבלים ממנו את השפע. הוא משפיע עלינו שפע. זה בדיוק המערכת בין חתן לכלה. משפיע ומקבל. לכן הוא בחר ליצור את זה, להגדיר את זה בהגדרות כאלו של משפיע ומקבל. ואז הוא מדגיש שם, אגב, מי שקורא את הביאור על שיר השירים, כתובה שם כל ההיסטוריה של עם ישראל, מיציאת מצרים ועד בעזרת השם משיח בן דוד. הכל כתוב שם, ובעיקר הפרק השמיני, הפרק השמיני עוסק בעניינים הללו של אחרית הימים. זה ביאורים שנכתבו כבר רש"י שכתב לפני למעלה מ-900 שנה, ומפרשים שקודמים להם, כמו תרגום מנתן בן עוזיאל ועוד, התרגום על שיר השירים, מבארים שם את כל המערכת של עם ישראל מיציאת מצרים ועד הסוף. למשל, ביטוי מאוד מעניין שמופיע בסוף שיר השירים. מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? אם חומי נבנה עליה טירת כסף, אם דלתי נצור עליה לוח ארז. מה הכוונה? אז כתוב שם רש"י מבאר במקום, שהמלאכים בשמיים אומרים לעתיד לבוא בזמן הגאולה. אחות לנו קטנה זה כביכול עם ישראל שהוא מאוחה. אחות מלשון איחוי, אח. למה קוראים לאח אח? נכון, גם לקיימן קוראים אח? בעברית לפחות, למי שלא... למה לקיימן קוראים אח? כי הוא מחמם? לא. כי האש מלוכדת, שמים גזיר עץ אחד ועוד גזיר עץ, אבל כל העצים שכל אחד הוא בנפרד מתאחים ביחד. למה לאח קוראים אח? כי דם זה לא מים. מה לעשות? יש קשר דם. לכן, ברמת העיקרון, אחים אמורים להיות באחווה. אחים, אחיות, המערכת המשפחתית אמורה להיות מאוחדת. זה אח שלי, אל תתעסק איתו. מכירים את המשפט הזה? מה זאת אומרת? אנחנו ביחד. אבל אח שלך לא בסדר. מה זה משנה? זה אח שלי, אני מרגיש אליו קשר, מרגיש אליו מחויבות. אחות לנו קטנה, כביכול בעולם הזה, מי מאחה, מי מתאחה, מי באחדות ביחס לקדוש ברוך הוא? זה עם ישראל. אז אומרים המלאכים בשמיים, האם עם ישראל באמת נאמנים לבורא עולם? אם חומי, חומה זה בדרך כלל מה ששומר ומגן על העיר, אם חומי שהם לא מתערבים באומות העולם, לא מתחתנים עם אומות העולם, נבנה עליה טירת כסף, אז כביכול תבוא הגאולה ובניין בית המקדש השלישי. אבל אם דלת היא, דלת תמיד סובבת על הציר, פעם פתוחה, פעם סגורה, אם הם יתערבו עם אומות העולם, נצור עליה לוח ארס, וזה ביטוי כביכול לסוג של פורענות שמגיעה לעם ישראל. אז הנה זה ביטוי ממש, וזה אגב עוסק באחרית הימים בזמן הגאולה. מי שטיפה מונח במצב הלאומי של עם ישראל, הנגע הקשה היום זה נגע ההתבוללות. פה בארץ מתחילים להרגיש את זה, מתחילים להרגיש. בחוץ לארץ מרגישים את זה מאוד. בארצות הברית מדובר למעלה מ-77% התבוללות בתא משפחתי. זאת אומרת, אם יש לך 3 ילדים, תתפלל חזק חזק שלפחות ילד אחד יתחתן עם יהודיה. כי רוב הסיכויים ששני הילדים שלך השניים לא יתחתנו עם יהודיה. וזה כל כך נכון. אין לכם מושג, אני דיברתי עם הרבה חבר'ה צעירים, יש אולי כסף, יש שם כל מיני דברים אחרים, אבל הוא אומר לי, איפה? הלוואי ונמצא בחורה יהודיה להתחתן איתה.
פה בארץ, ברוך השם, עדיין זה לא כזה מחסור רציני. אבל גם פה בארץ מתמודדים. הרבה מאוד נישואי תערובת. כמה שאנחנו נהיה חזקים יותר, אומר שלמה המלך, אנחנו נחזיק מעמד יותר טוב. יהיה לנו סייעתא דשמיא וגאולה שלמה יותר. זה תלוי בנו אם אנחנו חומה. או אם אנחנו איזה דלת מסתובבת שרק מחפשים איזה גויים להכניס לעם ישראל. זה מדד לגאולה. לכן צריך לדעת העניין הזה, ורואים בחוש את הניסיון הזה באחרית הימים. בכל מצב, ביום חתונתו, אומרת הגמרא, הכוונה היא ליום הכיפורים. ביום חג הסוק, בשבועות, היה מתן תורה, לא קיבלנו. ביום הכיפורים קיבלנו את הלוחות, ירד משה רבנו מן ההר. אז אם היו שואלים אותי, אני הייתי עושה את ספר בראשית, או בחג שבועות, נתחיל לספר בראשית, או ביום הכיפורים נתחיל את ספר בראשית. לא. אנחנו מתחילים את ספר בראשית עכשיו, אחרי שמחת תורה. מה הסיבה? כדי לקחת משהו מכל הימים האלו, היינו ב-21 ימים, לקחת משהו של קדושה, ועם הקדושה הזו אנחנו פותחים התחלה חדשה, שזו התחלה של ספר בראשית. ולכן, שואלים אותנו מה לקחנו, מה קיבלנו, איזה כוח, איזה אנרגיה לקחנו מהימים הללו, תכף נראה מה לקחת, כן? אבל קודם כל צריך לתפוס את הרעיון שצריך לקחת, כי אם לא, היינו בתחנה שלא ניצלנו את התחנה הזו. אז מה באמת אנחנו צריכים לעשות? מה צריכים לקחת? אני אולי אפתח את זה בסיפור, לפני שניגע בנקודה. סיפר לי את זה בעל המעשה, זאת אומרת, אדם שהיה נוכח במעשה עצמו, אני אומר פה את השמות, ממש שמות, הכל, כיוון שהסיפור הזה הוא סיפור אותנטי לחלוטין. יש כאן מושב גיא, לא רחוק מכאן, גאה, מושב גאה. יש שם משפחה במושב הזה שנקראת משפחת עמר. לא מכיר אותם על בסיס אישי, אבל זה שם המשפחה, כך סיפר לי אותו יהודי. הבת של אותו בן משפחה נסע לאודו. תראו, של הצעירים, אתם יודעים, הם הולכים לחפש את עצמם, לא יודע למה הם רוצים לברוח כל כך רחוק, מה לא טוב להם פה, אבל לא משנה. נסע לשם, היא נעקצה מאיזה יתוש קטלני. היתוש הזה גרם לה לתופעות, וכנראה אולי זה השפיע משהו על מערכת הנשימה, היא פונתה במצב של מחוסרת הכרה לבית החולים באודו. ואתם מבינים לבד מה הרפואה שם. בכל מצב היא הגיעה לשם, במשך שבועיים היא עדיין מחוסרת הכרה, הם לא, גם לא שייך להביא אותה לארץ, כי המצב שלה קריטי, זאת אומרת כל תנודה זה סכנת חיים. ההורים לא ידעו מה לעשות, הבא צריך לטוס לשם, הוא פגש את הידיד שלי, בזמנו היה עוד בן החיים הרב יורם אברג'ל, זכרונו לברכה, הוא לקח אותו אליו, זה היה 9 בבוקר, כך הוא מספר לי. בדיוק הרב סיים שם, הוא היה מקבל קהל אחרי תפילת שחרית, הוא בדיוק סיים את התפילה, וממש באו לסגור את הדלת, הוא אומר, אנחנו נכנסנו. הוא הגיע לרב יורם אברג'ל, הוא סיפר לו את המצב, מה קרה ואיך היה, וזה שהרופאים גם לא נותנים תקוות, כן, זה עוד חלק מהעניין פה של הסיפור. הרב הסתכל עליו, אמר לו, תבדוק את התפילין ואת המזוזות, והילדה שלך חוזרת לארץ בריאה ושלמה. משם הוא טס, כמו מטוס קרב לבית. הגיע, קודם כל שתי מזוזות ראשונות שהוא נגע בהן, פסולות. היה שם פסול ברמת פסול קריטית, זאת אומרת שזה לא... הוא הגיע לתפילין שהרבה זמן הוא לא הניח אותם, אכברים אכלו לו את התפילין. לא היה מה לגעת שם, אכברים חרסמו לו את זה. בקיצור, טוב, לא צריך להגיד לכם, כן, הוא הזמין מהר מזוזות חדשות, תפילין, התחיל להניח אותם גם, לא רק זה. למחרת הגיע טלפון מהודו, הילדה התעוררה. הוא טס להודו, היא קצת התאוששה, מיד העבירו אותה לארץ, היא הייתה פה בבית לוינשטיין במשך חודש, שיקום, וחזרה הביתה. בריאה ושלמה, בריאה ושלמה, לא להאמין. מה זה, הרב עושה קסמים? הרב אמר שהיא תקום, צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. מה היה פה? קסם? מה בדיוק היה כאן? אני אסביר את הדברים שהיו, ואם נתפוס את הרעיון, אנחנו נוכל להבין מה הכוח שיש לכל אחד ואחד מאיתנו. בנביא מסופר, עכשיו שבעבר כאן ציינו את זה, בנביא מסופר על נאמן שר צבא ארם. הזכרנו את זה פה, נאמן היה גיבור חיל, והוא היה שר הצבא בסוריה. ארם זה אזור סוריה. הבעיה הייתה שהוא לקה בצרעת. היה מצורע מכף רגל ועד ראש, ולא השך גם להתקרב אליו גם מבחינה אסתטית וגם מבחינה רפואית,
אנשים התנזרו ממנו. אז מצד אחד אתה בעמדת מפתח הכי בחירה שיש, אבל מצד שני אתה בכלוב זהב הכי מרוחק שיש. הייתה לו נערה שהוא לקח אותה בשבי באחת המלחמות, והיא הייתה משרתת של אשתה. תראו מה זה לב רחום של יהודים, נערה יהודיה. היא ראתה אותו שהוא מתענה עם כל הצרת שהייתה לו, אז אני הייתי אומר, שיתענה, מגיע לו, לקח אותה בשבי, מגיע לו. אבל היא לא עשתה את החשבונות הללו, יהודים רואים מישהו סובל, יד ככה, מתעוררים להם הרחמים. היא ניגשה לבעלת הבית, לגברת, ואמרה לה, תגידי לאדון שחבל שהוא סובל, כי בעם ישראל יש נביא, אלישע הנביא היה באותה תקופה, יש נביא והוא יכול לרפות אותו, אמונה של ילדה קטנה, הרב יעשה אותו בריא, חבל על הזמן. היא שמעה את זה, טוב, יש פה איזה פלונטר, כי היחסים בין ישראל לבין סוריה באותה תקופה, כמו היום, לא היו יחסים מי יודע מה, כמו שאומרים. אבל כיוון שהוא רצה להיות בריא, אז לא עניין אותו, לא יחסים דיפלומטיים ולא שום דבר, הוא פנה למלך שלו, ואמר לו, תארגן לי פגישה אצל אלישע הנביא. המלך אמר לו, אין בעיה, יש דרכים מקובלות, אני פונה למלך של היהודים, שיפנה לרב, נעשה את הסיבוב. הוא שלח שליח ליהורם מלך ישראל, עם כסף וזהב ובגדים יפים, וכל מיני דורונות שהוא שלח לו, וגם מכתב. המלך קיבל את כל המתנות, והבין שלמתנות יש מחיר, לא מחלקים מתנות בחינם. מה המחיר? והמחיר היה כתוב לו שם על הדף. הוא שולח אליו את שר הצבא המצורה, והוא מבקש שהוא ידאג שהוא יהיה בריא. הנביא אומר שהמלך קרא את הבגדים שלו. אמר, זה הרמי הזה מחפש עלילה לפתוח איתי במלחמה. מה, איך אני ארפא לו? מה, אני קוסם? איך אני יכול לרפות לו את השר הצבא שלו? הנביא, אלישע הנביא, היה במקום אחר. בכוח הנבואה שלו, מלפנים קראו לנביא הרועה. כי הוא באמת היה רועה. הנביא, שהוא ככה היה רואה דברים ברוח קודשו, ראה את כל התהליך, כל מה שקרה, והוא מיוזמתו שלח שליח ליהורם מלך ישראל, שלא היה מלך צדיק במיוחד, אתם מבינים לבד, ואמר לו, מה אתה נכנס ללחץ? שלח אותו אליי, אני מטפל בו. טוב, אם הנביא אמר שהוא יטפל, יטפל. ובאמת, נאמן שר צבא הרם, יצא לכיוון ארץ ישראל, והוא הגיע עם כל הפמליה, כמו ששר צבא מגיע, כמו שהיום, תאמינו לי, ההיסטוריה, לא, האנושות לא משתנית, רק אולי הרכב, אני יודע מה, במקום סוסים, אז היום יש לימוזינות, אבל לא משנה. הטקס היה אותו טקס. הוא מגיע לביתו של הנביא, וכתוב שהנביא לא יצא לקראתו, אפילו לא יצא לקבל אותו, לא אמר לו, בוא כנס, תשתה כוס קפה. כלום. שלח את הנער שלו כחזי, אמר לו, ההוא שם, שנמצא בחוץ, לך תגיד לו שיחזור לסוריה, בדרך חזור שהם עוברים ליד בית שען, יש שם את הירדן שיתבול 7 פעמים והוא יצא בריא ושלם. נאמן ששמע את זה, כתוב, ויקצוף נאמן, הוא רתח, רתח ברמת רתיחה לא נורמלית. הוא אומר, מה? את כל הדרך הזו אני עשיתי כדי לקבל הוראה כאילו אני איזה פועל זוטר, אפילו שלום הוא לא יצא להגיד, לא הכניס אותי, המינימום זה להיכנס, כמה מילים, אני יודע מה, להסביר מה, לא צריך, פשוט ביזו אותי, אני חוזר בחזרה, והוא חוזר, אבל אתם יודעים, הדרך צפונה עוברת דרך איפה? דרך הירדן. אז כבר גם ככה הוא עבר ליד הירדן, אז המשרתים שלו אמרו לו, מה אכפת לך? אתה פה, לא באת במיוחד, כנס למים, תטבול, ונראה מה יהיה, מה יש לך להפסיד, כאילו זה רחצה של צהריים, יצאת להתרחץ בנער. הוא ירד, דבל, אומר הנביא, וישוב בשרו כבשר נער קטון. הוא יצא כמו הריח של התינוקות, איך אמר לי מישהו, זה ריח של גן עדן, אתה רואה, האור שלהם, הכל טהור, עוד לא יתלכלכו עם העולם שלנו. ממש יצא משם כמו ילד קטן. טוב, כמובן שכרגע הוא עצר, הוא לא ממשיך לסוריה, הוא עושה סיבוב, והפעם הוא לא הגיע עם האף למעלה, פעם הוא הגיע עם האף למטה. הוא הגיע לנביא, השתחווה לו, אמר לו, מה אני יכול לשלם לך? כל מה שתרצה אני אתן לך, הבאת לי את החיים שלי בחזרה. כמובן שהנביא לא רצה לקחת ממנו מאומה, אבל אז כל כך הוא התרגש, הוא אמר לו, אני רוצה להתגייר, אבל לא להיות גר צדק, להיות גר תושב. גר תושב הכוונה היא לא לעבוד עבודה זרה, כאילו להתנהג 7 מצוות בני נוח. והוא קיבל הדרכה מאוד מעניינת, מה צריך לעשות ואיך צריך לעשות. בקיצור, זה הסתיים.
ואלישע למעשה נתן לו את החיים שלו. יש פה שאלה מאוד מעניינת, עד כאן הסיפור בנביא, זה הסיפור עוד ממשיך להתגלגל, אבל לענייננו עד כאן הסיפור. למה באמת אלישע אמר לו לטבול בירדן 7 פעמים? הרי אין שם איזה מים, הרבה מצורעים טבלו בטח אחרי זה בירדן, לא קרה כלום. למה הוא טבל בירדן והפך להיות בריא? למה התפילין והמזוזות שסידרו אותם במושב גאה, בסופו של דבר השפיעו והילדה בהודו התעוררה תוך 24 שעות? מה קורה כאן? מה זה הדבר הזה? אז המפרשים בתנ"ך מסבירים שבן אדם רוצה לקבל שפע. הרבה פעמים אתה מתפלל אלוקים, תן לי, תן לי, תן לי. בורא העולם רוצה לתת לך. הוא רוצה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אב הרחמים. כמה שאתה מרחם על עצמך, יש אנשים שיש להם עודף רחמים עצמיים, מרחמים על עצמם מאוד. הקדוש ברוך הוא מרחם עליך יותר ממה שאתה מרחם על עצמך. אוהב אותך יותר ממה שאתה אוהב את עצמך. אלא מה? אז למה אני לא מקבל את מה שאני רוצה? יש לזה שתי תשובות. תשובה ראשונה, אולי לא מגיע לי. תשובה שנייה, אולי מגיע לי, אבל זה לרעתי. לפעמים בן אדם מבקש בקשה וזה לא לטובתו. לא לטובתו, או, אני אגיד לכם הסבר אחר, לפעמים אתה מבקש בקשה, אבל יודעים שהילד שלך, הנכד שלך, יהיה זקוק לזה יותר ממה שאתה זקוק. אז לוקחים את התפילה שלך ושומרים אותה לנכדים. ופתאום את שומעת שקרה לנכד שלך איזה נס. ואת שואלת את עצמך, אבל מאיפה הוא שילם על הנס הזה? באיזה מצוות הוא זכה לנס הזה? את אף פעם לא יכולה לדעת אם זה לא התפילות, שאת התפללת על איזה משהו, שאת כאילו לא קיבלת אותו, כי התפללת ולא ראית בזה ישועה, כי הקדוש ברוך הוא צופה כל הדורות, אמר, רגע, זה חשוב לך, אבל מה יותר חשוב? נכון, הנכד יותר חשוב? בוא נשמור את התפילה הזו, וביום שהנכד ייכנס למצב שבו הוא חייב ישועה, אז תקבלו איתה, את אותה ישועה. אמרתי לאיזה יהודי מאוד מעניין, דבר מאוד מעניין, מי יודע, ההתעוררות שיש בתקופה הזו לתשובה. הרבה מאוד חבר'ה צעירים מתעוררים וחוזרים בתשובה. אתה שואל את עצמך איך הם התעוררו? כלום, גדלים בלי רקע אפילו. מאיפה הם התעוררו? יש לנו כל בוקר, אנחנו אומרים בתפילה, ברכות שנקראות ברכות התורה. בברכות התורה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שהוא נתן לנו אפשרות לעסוק בתורה, ואנחנו מוסיפים עוד תוספת. ונהיה אנחנו, וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו. אתם מוחזים על מה אנחנו מדברים? צאצאינו זה דור 5. אבא, זאת אומרת, אני, בן, נכד, נין, צאצא, דור 5. וצאצאי צאצאינו זה דור 10. אני כל בוקר מתפלל על הצאצאים שלי בעוד 10 דורות, אני לא אכיר אותם בכלל. הצאצאים בעוד 10 דורות, אבל אני גם לוקח בחשבון שגם לפני 10 דורות מישהו יתפלל עליי. באותה מידה. כי הרי הנוסח של הברכה הוא נוסח קבוע, כי הוא למעלה מ-2400 שנה. זה הנוסח. כל אחד מתפלל על עצמו ומזכיר את הצאצאים שלו ואפילו את הצאצאים של הצאצאים שלו. לפני 150 שנה בערך, התחילה תקופה באירופה בעיקר, בארצות צפון אפריקה זה לא כל כך היה נפוץ, אבל גם הגיע לפה ושם. אבל בעיקר באירופה הרבה עזבו את הדת. השכלה וכל מיני כאלו, חשבו שהדת, דיברתי עם יהודי השבוע, בגיל 80. הוא אומר לי, תשמע, הוא אמר לי שהוא גילה שולשלת, שהוא קשור לאיזה משפחה מאוד מכובדת, עם שהעמידו הרבה רבנים ב-400 שנים האחרונות. משפחה מפורסמת מאוד. אמרתי לו, מה, אתה היום בגיל 80, עכשיו אתה מגלה את זה? אמר לי, אני אגיד לך את האמת, שהיינו בשנות ה-20, זאת אומרת, זה הקום המדינה אז באותה תקופה, הוא אומר, זה היה בושה להזכיר מאיפה באת. מתחילים פה דבר חדש, הוא אומר, אצלנו היו מדברים יידיש, הוא אשכנזי, ואצלנו מדברים יידיש, הוא אומר, אני לא דיברתי יידיש, כי פה מדברים רק עברית, אין יידיש, ככה גדלנו. הוא אומר, כאילו ניסו ליצור פה יצירה חדשה, כאילו אין היסטוריה. הוא אומר, היום, במבט לאחור, הוא לא אדם דתי, אבל הוא אומר, במבט לאחור אני חושב שהיה פה אבן. למה? יש לנו היסטוריה, יש לנו שורשים, כל אחד יעשה מה שבא לו, אבל למה לנתק בן אדם מהשורשים? למה כאילו להתעלם, כאילו לחתוך? הוא אומר, היום שאני מברר על השורשים שלי, אז אני מוצא שיש לנו משפחה מאוד מכובדת ומאוד ענפה, וחבל שלא ידעתי את זה. זאת אומרת, בהיסטוריה שלו. מה גורם לנו להתעורר בזמן הזה? לפני 150 שנה, היו ילדים שקמו ועזבו את הדרך, וההורים שלהם התפללו עליהם. כאב להם, הילד שלי לא ממשיך בדרך.
והוא ראה גם את הנכד שלו לא ממשיך בדרך. ואם הוא העריך ימים, יכול להיות שלפעמים הוא ראה את הנין שלו, שגם הוא עזב את הדרך. באיזה שברון לב נפטרו ההורים? תנסו לדמיין. כל החיים התפללו. וכאילו, כאילו התפילות הלכו לשווא. אבל פתאום הצאצא שלו, הבן של הנין שלו, שהוא בכלל לא מכיר אותו, פתאום התעורר, מתחיל לחזור בתשובה, בחור צעיר, יש לו את כל מה שאתם רוצים. אין לו דבר אחד, את הרוחניות, מחפש את הרוחניות, ואתה שואל את עצמך, מה העיר אותך? מה התעוררת? שמישהו אמר דבר תורה, תאמין לי שההורים שלך שמעו דברי תורה פי 200 יותר ממך. לא התעוררו. אז למה אנחנו מתעוררים? התשובה היא, כי פה נכנסים לתפילות, ונהיה אנחנו, וצאצאינו, זה פגע בצאצאים. ופתאום הצאצאים מתעוררים, לכן אין תפילה שאינה שווה ריקם. יש לפעמים פעמים שבן אדם מתפלל והתפילה לא נשמעת. זאת אומרת, היא לא נשמעת כי זה לרעתו. אבל יש פעמים שבן אדם מתפלל והקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לתת לך. דבר, אני רוצה לתת לך. אבל ברגע שהאדם לא מכין את עצמו ככלי לקבל את השפע. דוגמה, אני בא למישהו, אני אומר לו, תשמע, אני צמא מאוד. אומר, אין בעיה, בוא ניתן לך לשתות. תביא לי לשתות, אבל אני סוגר את הפה. ולא נותן אפילו כוס. אבל אני מאוד צמא. אומר, אין בעיה, יש לי פה בקבוק. בוא ניתן לך לשתות, איך אתה רוצה לשתות? אני סוגר את הפה ולא מגיש לו כוס. אז בן אדם יכול למות ככה בצמא. זה שאתה רוצה, אבל אתה לא מכין את עצמך לקבל את המים, זה בעיה שאתה מונע מעצמך את השפע. בפרשת השבוע כתוב, והאדם אין לעבוד את האדמה, ספר בראשית. כל מילה, אגב, אני אומר לכם, לצערי הרב, נתנו לפרשת בראשית רק שבוע. לדעתי, גם אם היו נותנים לפרשת בראשית חודשיים, לא היינו מקיפים את הפרשה הזו, זו פרשה מאוד מאוד עמוקה. מאוד עמוקה, עם הרבה דברים מאוד מרתקים ומעניינים. עם השלכות, אפשר להעמיק בזה ברובדים מאוד מאוד גבוהים, כל יצירת האדם ויצירת הבריאה ואיך נוצר האדם. האדם נוצר משתי חסרונות, ככה כתוב בתורה. מאפר, מה זה אפר? הייתם במדבר? חולות. אי אפשר להתקיים במדבר. וממים? מישהו יכול לחיות בים? במים? במים מפליגים בספינה ממקום למקום, אי אפשר לחיות בים. לקחו את האפר, לקחו את המים, ערבבו אותם, את שתי החסרונות, ערבבו אותם ביחד, יצא מזה בן אדם. ומאז, כל דבר בטבע, אדמה, כדי שיצמחו פה אילנות, צריך שיהיה אדמה, וצריך להשקוט אותה עם מים. ודווקא שתי החסרונות הללו מצמיחים לנו עצי פרי, ונותנים לנו, שימו לב, אם האדמה הייתה יבשה יבשה בלי מים, לא שווה שום דבר. מדבר, אם היה לנו רק מים בלי אדמה, לא שווה שום דבר. שילוב של אדמה ומים. יש פה הרבה מאוד דברים שלומדים מהעניינים הללו של יצירת האדם. אבל כתוב, אחרי שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם, והאדם אין לעבוד את האדמה. האדמה לא הצמיחה שום דבר. הוא הסתכל עד האופק, הוא ראה את כל האדמה צחיחה. ואז הוא הבין שהוא צריך להתפלל. כתוב, ואז האדם הראשון התפלל, ירד גשם, ואז התחיל לצמוח. למה הקדוש ברוך הוא לא הצמיח מיד? אז כתוב שהוא רצה ללמד את האדם, לפעמים מגיע לך, אבל תדבר. תדבר, תבקש. ברגע שאדם מבקש, הוא מכין את עצמו לקבלה. מה זאת אומרת לעשות כלי קיבול? נאמן שר צבא ארם, מה שאנחנו דיברנו, הגיע עם אף למעלה. הוא הגיע שחצן. אמר אלישע, יש פה, אני יכול לתת לך מתנה. אתה לא כלי, אתה כולך בגאווה, איך אני יכול לתת לך? אז מה נעשה? אני אתן לך תרגיל משפיל. הוא לא בייש אותו. הוא לא נתן לו כבוד, הוא חסך ממנו את הסם שהוא צרח, סם הכבוד. אמר לו, כבוד לא יהיה לך, לך לנער, תטבול שבע פעמים. ברגע שהוא כופף את עצמו לדברי הנביא, הוא הפך את עצמו להיות כלי. ואז הגיע ישוע. אותו דבר גם הרב. הרב רצה לתת לאותו אדם ברכה, הרב יורם אברג'ן זיכרונו לברכה, רצה לתת לו ברכה. אבל הוא רואה, מסתכל על הבן אדם, לא תפילין, לא שום דבר. מה? על מה אני אתן לו? מה מגיע לו? חייב לעשות אותו כלי. אמר לו, הולך תבדוק את התפילין ואת המזוזות שלך. ברגע שהוא היה מוכן לעשות מעשה חיובי, הוא יצר כלי שתחול על זה הברכה והשפע. ככה זה עובד בכל המובנים. כל הברכות של הרבנים, תדעו לכם, עובדים על השיטה הזו. הרב הוא לא קוסם. הרב יכול להתפלל, ריבונו של עולם תן לו. אבל אם הוא לא מכין את עצמו, אז הוא לא יכול לתת לו. היה עם רבי חיים קניבסקי בזמנו הרבנית, זיכרונה לברכה,
בצ'בה קנייבסקי, אשתו של הרב, היא נפטרה לפני כמה שנים, הגיעה אליה בחורה. את הבחורה הזו שכנעו אותה להגיע לרב, לרבנית, כי היא לא רצתה, אבל המשפחה מאוד לחצה, היא פשוט יצאה עם ערבי. יצאה עם בחור ערבי, ושאגב, זה באמת כאן המקום להזכיר שחשוב מאוד מאוד להשגיח בזמנים האלו, זה חוצה את כל המגזרים. פעם אמרו שזה רק אלה עם מעמד כלכלי נמוך, זה לא נכון. תדעו לכם שהיום זה פוגע בכל החתכים. צריך מאוד מאוד להיזהר. הייתי באיזה בית הכנסת באחד מערי החוף, בכניסה לבית הכנסת, שמו שם מודעה גדולה, הורים, תשגיחו על הילדים שלכם. ונקבו שם של מקום שסמוך שם בטיילת. למה אתם לא שמים לב? תראו מה קורה שם. זה באמת דבר שצריך היום להשגיח עליו. בקיצור, הבחורה הזו נפלה והכירה איזה בחור ערבי והביאו אותה לרב, לרבנית. הרבנית דיברה על היבה, קיצור, לא מעניין אותה כלום, היא נעולה. אמרה לה הרבנית, אין בעיה. יש לי רק בקשה אחת, את בת ישראל. את הולכת לעשות עכשיו לחיות את החיים שאת רוצה, בחירה שלך. את יכולה לתת לי מתנה אחת קטנה? מה? שתקראי פרק תהילים אחד ביום. היא באה מרקע דתי וידעה תהילים, היא אמרה לה, בסדר, כמה זה לוקח זמן להגיד פרק תהילים? דקה? אולי. דקה בשבילי, בגלל חומרים שהאישה זקנה ביקשה ממך להתפלל. היא אמרה לה, הרבנית קיבלת פרק תהילים, אני משוחררת? היא אמרה לה, כן, את משוחררת, אבל רגע, לפני שאת הולכת, הרגע מתחילים את הפרק תהילים. השנייה, לא מחר, עכשיו. את יכולה עכשיו להתחיל לקרוא? שיהיה. לקחו ספר תהילים. פתחה אותו פתיחה כזו, איפה שנפל. היא מתחילה לקרוא. שופטני אלוהים וריבה ריבי, מגוי לא חסיד, מאיש חמאס תמצרני. היא פרצה בבכי. היא אומרת לה, הרבנית, מה קרה? היא אומרת לה, אולי את לא יודעת. קוראים לי ריבה. זה השם שלי. שופטני אלוהים וריבה ריבי, אומר דוד המלך, איך מכל ה-150 פרקים של תהילים פרח נפל בדיוק על הפרק שפותח בשם שלך? ממה דוד המלך מתפלל שאלוקים ישמור אותו? מגוי לא חסיד, מאיש מרמה ועוולה תפלטני. היא אומרת, אני חושבת שהוא בסדר, אבל כנראה מה שכתוב פה, אם השם שלי התחיל את הפסוק וככה הפסוק מסתיים, כנראה שהוא לא בסדר. הרבנית, אני לא ממשיכה את הפרק, אני סיימתי איתו. מפה אני לא מתחילה. הרבנית סיפרה את הסיפור הזה, ואם איך יכול להיות, כל הדיבורים והשכנועים לא עזרו. פתאום היא קרה, פסוק אחד, היא מוכנה לעזוב, התעוררה, התפקחה, התפקסה. מה היה פה? התשובה היא פשוטה. עד עכשיו היא לא הכינה את עצמה ככלי. לא רוצה, לא מעוניינת לשמוע. ברגע שהיא עשתה מצווה, פתחה ספר תהילים, החליטה לקבל על עצמה קבלה, היא יצרה את עצמה ככלי רוחני לקבל את השפע, אז הקדוש ברוך הוא העיר לה את העיניים לפני שיהיה מאוחר. אנחנו עוזבים עכשיו ימים קדושים, נכנסים לחורף. אם אנחנו רוצים את השפע של הימים הללו, חייבים ליצור את עצמנו ככלי. איך יוצרים את עצמנו ככלי? חייבים לצאת מהימים הללו עם מצווה. ריבונו של עולם, אולי אנחנו צריכים עוד להשתנות בחיים, אבל מצווה אחת אנחנו יכולים לקחת. כל אחת יכולה לחשוב על מצווה קטנה, שלא מחר תתחילו את זה, תתחילו את זה עכשיו, מהערב, עוד לפני שאתם יוצאים מכאן. למה? כי היצר הרע הוא אלוף. כל המצוות הוא אומר, מחר, מחר, יהיה מחר, וחומרים אנשי המחר, ובסוף המחר הזה עוברת לשנה נוספת. אבל אם נקבל על עצמנו קבלה מהרגע, מעכשיו, לא ממחר, אז הקבלה הזאת היא תתפוס. מה אני מרוויח? יצרתי את עצמי כלי. ריבונו של עולם, אני עושה מצווה קטנה. דיברנו על זה כמה פעמים, שהמצוות צריכות להיות קטנות. לא לקחת דברים גדולים, כי מי שלוקח דבר גדול, מה קורה לו? נשבר, כן, זה דברים ידועים. אבל מצווה קטנה אנחנו יכולים לקחת. אני אתן פה שתי דוגמאות, ושוב פעם, כל אחת מכירה את עצמה ויודעת מה עוד היא יכולה להתחזק, אבל אני נותן את זה משהו כזה אוניברסלי, משהו כללי. דבר אחד קשור לגוף, דבר שני קשור לנשמה. מה שקשור לגוף, פעולה קלה ופשוטה. כל אחד, כל אחד, אחרי שהוא מתפנה, שהוא יוצא, יברך ברכת אשר יצר. אשר יצר מתוך הכתב. יש היום כאלה, ברכונים אפילו כאלה קטנים,
זה לוקח בדיוק דקה, לא יותר מדקה. ברכת אשר יצר. ברכת אשר יצר מורכבת מ-45 תיבות, וזה כנגד הגימטריה של המילה אדם. אדם, א' ד' מ', זה 45. וזו סגולה לרפואה שלמה. הרבה אנשים שהיו להם כל מיני בעיות בריאותיות, קיבלו על עצמם ברכת אשר יצר, וזכו לראות הרבה מאוד ישועות. למה? כי שאתה אומר תודה רבה לאלוקים על הגוף, אשר יצרת אדם בחוכמה. פרה בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך. שאם יסתם אחד מהם, חס וחלילה, פתאום סתימה באחד העורקים. אם יפתח אחד מהם, השם ישמור, אם אחד האיברים פתאום נפתח, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת, אתה לא שורד. ברוך השם, ריבונו של עולם, אצלי הכל בסדר. ברוך אתה השם, רופא, חול בשר ומפליא לעשות. אומר הזוהר הקדוש, ברגע שבן אדם אומר תודה רבה לבורא עולם, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה אומר לי תודה? אני עכשיו אתן לך עוד סיבה שתגיד תודה נוספת. אז תודה מביאה תודה. לכן הברכה הזו זו סגולה לבריאות איתנה. קודם כל זה גימטרי האדם, ובית היא עוסקת ברפואה של האדם, והודעה לקדוש ברוך הוא על החיים. זו דוגמה אחת. אולי ניתן דוגמה נוספת על אותו עיקרון, פרקות השחר. מי שיכולה לברך ברכות השחר, תודה רבה לך, נותן השכבי בינה להבדיל בין יום ובין לילה. מה זה השכבי? מה עכשיו קשור התרנגול? השכבי זה לב. השכבי הכוונה זה לב. יש פסוק בנביא שאומר, לכן אומרים, נותן לשכבי בינה, כי הלב הוא המבין. ההתבוננות נמצאת בלב, תובנות הלב. למה הזכרתם תרנגול? לא טעית. למה? כי גם לתרנגול יש יכולת הבנה והבחנה. אני אסביר, אני אולי אסביר תמיד את הברכה הזו, זה ברכה שהרבה עמים אומרים ולא מבינים. הנותן לשכבי בינה להבדיל בין יום ובין לילה. השכבי, הלב, מבדיל בין היום ללילה. מה הפירוש? השכל הוא מאבד נתונים, זה הקומפיוטר, זה המחשב. הוא רואה עכשיו חושך, עכשיו אור. מה זה אומר? מה זה אומר עכשיו שחשוך ועכשיו יש אור? פה נכנסת תובנת הלב, הלב מתבונן. יש מצוות שקשורות ללילה, יש מצוות שקשורות ליום. הנתונים הללו אומרים לי משהו. ההבדלה בין היום ללילה מלמדת אותי על עבודת השם שקשורה ליום, ועבודת השם שקשורה ללילה. למשל, תפילת ערבית, או תפילת שחרית, ועוד כל מיני מצוות שקשורות לענייני יום ולילה. זה תובנת הלב. ולכן גם מזכירים פה בשכבית עניין התרנגול, כי גם התרנגול מבדיל במעבר הדק בין היום ללילה והוא מקרקר. לכן לא אומרים הנותן ללב בינה, אלא לשכבי שיש בזה גם משמעות ללב וגם משמעות לעניין הזה של התרנגול, ויש פה גם עניינים נוספים על פי הסוד. הברכות הללו, הן ברכות, יש את זה בכל סידור, לוקח מקסימום 5 דקות. תודה רבה לך ריבונו של עולם על החיים, מתיר אסורים שהגב שלי לא תפוס, שאני יכול לקום מהמיטה. אמר לי מישהו שהוא לא הרגיש טוב, הרופאים אמרו לו, אתה אסור לך לזוז מהמיטה. הוא אומר איזה מעצבן, הוא אומר רק אז פתאום הבנתי כמה אני כאן ויורד והולך ובא. תודה רבה לך שאני מסתובב, הולך. הברכות הללו זה לוקח בדיוק 5 דקות. מי שיכולה לקבל על עצמה קבלה שבעזרת השם, עכשיו אי אפשר להגיד ברכות השחר, אבל בעזרת השם שתקבל על עצמה לברך ברכות השחר מתוך סידור. הדבר הזה יש בו מעלה גדולה מאוד, זה 22 ברכות, שככה אפשר לעשות להודות לבורא עולם בקלות רבה. עוד דבר רוחני, ובזה אני אסיים, דבר רוחני נוסף שאדם יכול לקבל על עצמו ולהיות כלי, תבינו, כשאתה מקבל מצווה, המצווה הזו פותחת את השפע, לפעמים הקדוש ברוך הוא משאיר לנו הרבה ברכה, אבל אנחנו לא עשינו משהו לקחת מהימים האלו. שאני אומר ריבונו של עולם, עשיתי מצווה, עשיתי את עצמי ככלי. המצווה הזו זה בעיקר לנשים, מי שיכולה לקבל על עצמה, 10 דקות הדלקת נרות מוקדם, דיברנו על זה פה כמה פעמים, 10 דקות להכניס שבת מוקדם יותר. עכשיו השבת נכנסת בשעה 6, נכון? 6 הדלקת נרות. מי שיכולה להדליק נרות ב-6:50. תדליקי נרות, שבי על הספה, למרות שבבית עוד מתארגנים ועוד לא סיימו, בלי לחץ, כל אחד ייקח את ההתארגנות שלו. את מקבלת שבת 10 דקות מוקדם יותר. לאט לאט זה גם ישפיע. כי ברגע שמדליקים נרות, אז הבית מתחיל ככה להיכנס למצב של שבת. אבל בלי לחץ. זה התוספת שלך. לפעמים מדליקים נרות, מתחילים לצעוק ועושים אווירה שהופכת את השבת להיות מלחיצה. את מחמירה ומקבלת 10 דקות שבת לפני כן,
זה חומרה שלך וזה יפה מאוד, תדליקו נרות, שבוע על הספה, תקראו תהילים, תעשו לך דודי, לא יודע מה. רוגע, מבחינתנו, הכנסנו את השבת. אתם תראו, לאט לאט זה גם השפיע על שאר בני הבית, והבית ייכנס תוך 10 דקות למצב של רוגע. מה מרוויחים מזה? שבת נקראת מקור הברכה. השבת זה שפע. שאתה מקדים את השבת, אתה מקדים יותר נכון, את כלי הקיבול של השפע. לכן זה סגולה לקבל שפע וברכה והרבה מאוד דברים טובים, אנשים שקיבלו 10 דקות, לא צריך יותר מזה, זה לא הרבה. 10 דקות לפני כן הגדלת את השפע בעוד 10 דקות, ההגדלה הזאת היא הגדלה אחרת לגמרי. אז הנה, דיברנו על כך שאדם צריך לקחת משהו מהחגים. מה לקחת? אני רוצה לקבל את השפע, מה שנגזר, גזרות טובות, רוצה לקבל את זה. אני מקבל על עצמי קבלה. הקבלה הזו היא קבלה קטנה, הבאנו דוגמה ברכת אשר יצר, הבאנו דוגמה של ברכות השחר, שזה גם דבר שהוא די קל, הבאנו דוגמה של פעם בשבוע 10 דקות הדלקת נרות, להקדים את הדלקת נרות, הפעילות הזו, הקטנה הזו, יוצרת שפע של ברכה, זה בידיים שלנו. השם יעזרנו בעזרת השם שנזכה לראות שפע של ברכה, שפע של הצלחה. טוב, אני רוצה לסיים, רגע אחד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני רוצה לסיים בחידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון, שבעזרת השם זכותו של הזרע שמשון תעמוד לכל המשתתפים כולם, שיהיה מליץ יושר בשמיים, לבריאות איתנה, להצלחה, לברכה בעזרת השם. סיפר לי איזה יהודי שאשתו הייתה בחדר לידה, הוא אומר לי, לקחתי מיד את הספר זרע שמשון, הוא לומד בזה כל יום, את האמת היא, זה די קשה. הוא אומר, לקחתי את הספר, התחלתי ללמוד, הוא אומר, תוך זמן קצר, משהו פחות משעה, מהרגע שנכנסו עד הרגע שיצאו. פחות משעה, הוא אומר, הכל עבר במהירות, במהירות רבה, כביכול מסלול קל. הוא אומר, אני הרגשתי איך זכותו של הזרע שמשון עומד בשמיים. סיפר לי עוד איזה יהודי שרצה להתקבל לסוג של עבודה מסוימת, זה היה ממש עכשיו לפני החג. הוא אומר שהוא ועוד 10 אנשים שהגישו מועמדות קיבלו שלילי, זאת אומרת לא מתאימים. עכשיו הוא אומר, אני מבפנים ידעתי שזה לא משיקולים אובייקטיביים, זאת אומרת זה לא זה. הגשתי, הוא אומר, הקבוצה הגישה בקשה לוועדת הרער, לערער על ההחלטה הזו של שלא קיבלו אותם לסוג של העבודה הזו. הוא אומר, אני אמרתי, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אני אכנס בפנים. אני לא נותן בקשה לוועדת הרער. אז מה אני עושה? אני מערער אצל הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, לקחתי את הספר זרע שמשון, אמרתי, אני לומד לעילוי נשמתך, המחבר שהוא הבטיח שמי שילמד לעילוי נשמתו, יזכה לראות בנים ובני בנים, עושר וכבוד. אמר לו, לא רוצה עושר, אבל אני רוצה פרנסה טובה. הוא אומר, התחלתי ללמוד. הוא אומר, אחרי 10 ימים, אני מתקשר למפעל, אני אומר, אולי בכל אופן, תקבלו אותי לזה. אומר לה, המנהל, תבוא אליי מחר לפגישה. אומר, הגעתי לפגישה, והוא אומר לה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. למה לא הגשת עליי אישור ערעור בוועדת הרער? אומר לו, תדע לך, אם היית מגיש, לא הייתי צריך להיפגש איתך עכשיו. אומר לו, למה? הוא אומר, כי כל אלה שהגישו, הבקשה שלהם נדחתה. הוא הגיש נימוק, כנראה נימוק מוצדק. הוא אומר, אתה לא הגשת. אז אני גם לא דחיתי את הבקשה שלך, אז הבקשה שלך נשארה פתוחה מההתחלה, והשתנה שם איזה נתון מסוים, הוא אומר לו, קיבלתי אותך לעבודה. אמר לו, אתה יודע אצל מי הרערתי? אמר לו, אצל מי? אמר לו, הרערתי אצל הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מתחבר את עצמו למעלה לשמיים עם אמונה, השערים נפתחים. אנחנו ברוך השם זכינו להוציא ספר שמבאר את הזרע שמשון, שנקרא מעבר לסגולה, הציבור כאן מכיר. הספר הזה נועד לבאר את הדברים שיהיה קל, נעים ונוח, כי הרבה אנשים כאן רצו ללמוד את הזרע שמשון, ושמעתי מכאן המון תלונות שכביכול לא מבינים, והשפה קצת קשה, לא רק מפה, גם במקומות אחרים. אז ברוך השם, הוצאנו את הביאור הזה של הזרע שמשון, וכל אחד היום יכול ללמוד ולהבין ולקרוא את הלשון שלו. הספר מתחיל מבראשית, וזו התחלה חדשה. אז נגיד את החידוש הראשון מספר בראשית. הזרע שמשון שואל, האם אדם יכול להתפלל על החבר שלו שיחזור בתשובה? מה השאלה? הוא מביא סיפור שפעם אחת לרבי מאיר היו שכנים שהציקו לו. כנראה שכנים בעייתיים. רבי מאיר היה לו שיטות משלו איך
להשתיק שכנים מופרעים. מה היו השיטות? תפס פינה והתפלל שהקדוש ברוך הוא ייקח אותם. הכי קל. ותאמינו לי, תפילה שלו, אני לא מקנה בשכנים שלו. אשתו של רבי מאיר ראתה את בעלה מתפלל, והיא ידעה שבעלה צדיק, ואם הוא רוצה שהאלוקים ייקח אותם, אלוקים ייקח אותם, זה לא זה, אבל היא חשבה שזה לא נכון. היא ניגשה אליו, היא הייתה מאוד חכמה, קראו לה ברוריה, אשתו של רבי מאיר, אישה מאוד פיקחית וחכמה. יש בזה כמה תיאורים, אני לא רוצה כאן להרחיב, היא הייתה פשוט גאון, גאון מעליך. היא כבר הבינה מה המקור ההלכתי של בעלה, והיא הבינה למה בעלה לא צודק. והוא לא דיבר איתה מילה. היא ניגשה אליו, היא אומרת לו, נכון הסיבה שאתה מתפלל על השכנים, כי אתה מבסס את עצמך על המינוח ההלכתי שאמר דוד המלך בתהילים, איתמו חטאים מן הארץ, איתמו הכוונה, אז זה מה שבדיוק אתה מנסה לעשות, להעלים את כל אלה שמציקים לך על ידי התפילה שלך. הוא אמר לה, נכון. היא אומרת לו, אתה לא קורא נכון את דברי הפסוק. אם היה כתוב, איתמו חוטאים, זאת אומרת, מדברים על האנשים, האיש החוטא, איתמו מן הארץ, אז אתה צודק, אתה מתפלל שימותו. כתוב, איתמו חטאים, חטאים זה המעשה, זה לא האיש, זה המעשים שהוא עושה. אתה צריך להתפלל שיחזרו בתשובה. לא להתפלל שאלוקים ייקח אותם. חשב, אמר לה, צודקת, אני משנה את התפילה. והדבר המדהים, שכולם חזרו בתשובה. ורק מזה שחזרו בתשובה, תבינו לבד מה יכול להיות עם... אם היא לא הייתה מסבירה לו מה צריך לעשות. בקיצור, שואל הזרע שמשון שאלה פשוטה. הוא אומר, הרי חזרה בתשובה זה עניין של בחירה חופשית. כל אחד בוחר לעשות מצווה, לעשות עבירה, זה תלוי בכל אחד ואחד. איך יכול להיות שרבי מאיר יתערב להם בבחירה החופשית שלהם? איך הוא יחזיר אותם בתשובה עם התפילה? איך בכלל אפשר להתפלל על אנשים שיחזרו בתשובה? זה בחירה חופשית של כל אחד. הוא אומר, תשובה מדהימה. שאנחנו חייבים לדעת את התשובה הזו. אומר, תדע לך, שכל אחד ואחד יש לו ניצוץ שמתעורר בו. גם בן אדם שהוא כביכול עושה את הדברים הכי קרועים, יש לו, איך אומרים, מדי פעם בלילה איזה הרהור של חרטה. למה הרהור חרטה לא מוביל אותו למעשים טובים? אז נו, אם אתה לא מסכים, אם אתה מודה בזה שמה שאתה עושה זה לא בסדר, התשובה היא יצרים, תאוות, איך אומרים, חולשת המין האנושי, אז אתה אומר, קשה לי להשתנות. אומר הזרע שמשון, פה מגיעה התפילה. שאנחנו מתפללים על הילדים, על הנכדים, על בני המשפחה, אנחנו מתפללים שביום שיתעורר להם הניצוץ, זה יקרה מתישהו, פתאום יהיה להם איזה הרהור של תשובה, אז תיכנס התפילה ותיתן להם כוח לעשות גם מעשים. וזה דבר לא מובן מאליו. רבי מאיר אמר, ריבונו של עולם, ביום שהתעורר לשכנים הניצוץ, שהם לא בסדר, לפעמים יש איזה חרדה, הגזמנו, כמה אנחנו מציקים לו. באותו רגע, ריבונו של עולם, שהתפילה שלי תיכנס ותעזור להם להוריד את זה מן הכוח אל הפועל. זה למעשה, הדבר הזה נמצא בידיים שלנו. אומר הזרע שמשון, אדם שמתפלל על חברו, שהתעורר, לחזור בתשובה, הכוונה היא להטיב את רחב, ללכת בדרך נורמלית, ישרה, לעשות את רצונו של הבורא, זה כביכול ביום שיהיה את הניצוץ של ההתנאה, הוא יזכה אותו ילד, אותו בן משפחה, יזכה להתעוררות, וברגע אחד יכול להתהפך. אני יכול להגיד לכם, שראינו לא מקרה אחד ולא שניים, של אנשים, לפעמים זה קורה אפילו בין בני זוג, שאחד מבני הזוג מתחזק, והצד השני קצת פחות בקטע. ותפילה של בן זוג, במקום להתעצבן ולהעיר הערות שאף פעם זה לא עוזר, לנסות להתפלל על השני, על בן הזוג, ממקום אכפתי, באמת אכפת לנו, רוצים שיהיה בית, איך אומרים, קרבת אלוקים, שכולם יהיו קרובים לבורא עולם, תדעו לכם שברגע שיתעורר הניצוץ, יכולה התפילה הזאת להשפיע ולהפוך את הקערה על פיה. זה אותו דבר עם הילדים, עם הנכדים, עם כל בני המשפחה. אז יהי רצון שזכותו של הזרע שמשון תעמוד לכולנו, לבריאות איתנה, להצלחה, לברכה, כמו שפתחנו בברכת המזל טוב לבת מצווה, שבעזרת השם הבית ייפתח בשמחות, בלב שמח, בבריאות איתנה לכולם ולכל המשתתפים. תודה רבה להקשבה.